הלנד הוא מלך השערים אי פעם של הליגה האנגלית לעונה אחת, אבל מעורבות של שערים ובישולים הוא ביחד עם הנרי האגדי, 44 כל אחד. בסרטון שלום אני הולך לשלב את הלנד והנרי ביחד בסרטון ענק יחיד ומיוחד. חברים, לייק, סאב, פעמון, אני מקווה מאוד שאתם אוהבים את התוכן. בתקופה כזאת לא קלה בכלל של המשחק, תודה על כל תמיכה, תרשמו לערוץ, אפילו פעמון אני אומר את זה שוב, יאללה. נתחיל. טוב חבר'ה, לסרטון של היום קיבלתי חבילה ענקית מסוויטוויט. כמו החבילה הזאת אני מגריל לשתיים מכם. עכשיו כמו שאתם רואים פה יש פה רולאפס ומלא מלא מלא ממתקים סופר מיוחדים שאין אותם בהרבה מקומות. באמת חבילה מפנקת בטירוף כמו שאתם רואים פה בסרטון, ממש ממש מיוחד, אני שמח לפנק את החיות שלי. אז אם אתם רוצים גם חבילה כזאת תבקרו בחנות שלהם, אחלה סוויטוויט שבעולם. והדבר הכי חשוב, תגיבו פה בתגובות למטה, אני עושה הגרלה מיוחדת, אני מחלק לכם שתי חבילות כאלה כמו שאני קיבלתי בדיוק. אז כל מה שצריך לעשות זה לעקוב אחריי, לעקוב אחרי סוויטוויט ולהגיב למטה בסרטון הזה למה דווקא לכם מגיע לקבל חבילה כזאת. צפייה מהנה, תהנו מהסרטון. אז יאללה, בוא נתחיל לבנות את הקבוצה שלנו כמו תמיד, בוא נתחיל מהשוער. אז איזה שוער בא לי להיום? השוער שבא לי לשחק איתו היום, בא לי לשחק עם ואן דר סאר. וואלה, ואן דר סאר, הרבה זמן לא שחקתי איתו, אני מחזיר אותו חזרה. יש לנו את ואן דר סאר, בוא נלך לצמד בלמים. בוא נגוון הפעם, בלם ימין ובלם שמאל, בלמים שלא שיחקתי איתם בכלל הרבה מאוד זמן. אנחנו הולכים לשחק עם סליבה, כי הוא ארסנל והוא קשור לסיפור. ובלם לידו, אתם יודעים מה? אני זורם עם סיטי, זורם עם אלנד. בוא נשחק עם לפורט. לא עם דיאז, לא עם כלום, לא עם שחקנים כאלה, שחקנים שבכלל מפתיעים ולא קשורים. אנחנו הולכים לשחק עם סליבה, לפורט וואן דר סאר. עכשיו נלך למגן ימין ומגן שמאל. מי הבחור שלנו? בוא נשפו קלאוס, צנטי. אוקיי, אוקיי, אוקיי. בוא נלך, בוא נשחק עם טריפייר. נשחק היום עם טריפייר. אחלה טריפייר שבעולם בעונה ענקית עם ניוקאסל ובחירה מאוד מפתיעה שלנו לסרטון של היום. צד שמאל, נונו מנדש יש לנו פה מעניין, רוברטסון, תאו, אשלי קול, מישהו שלא שיחקתי איתו בכלל, אני רואה שיש פה ספינזולה, נאצ'ו, לא, אלה כבר פחות מעניינים. אני הולך לשחק היום, בוא נפתיע אתכם, אני הולך לשחק עם בלדה, בלדה של ברצלונה, אין לי מושג כמה הוא טוב הוא, איך הוא, אני יודע שבחיים לא שיחקתי איתו, בואו נלך לקישור. בקישור! עוד פעם, צמד שחקנים שלא שיחקתי איתם, זה מה שאנחנו עושים היום. בואו נראה, עם מי לא שיחקתי בכלל? אוקיי, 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 יש פה ולוורדה שהוא נחמד. אוקיי, אודוגארד זה קל, לא שיחקתי איתו. והשני לידו זה פופנה. לא נגעתי בהם, לא יודע איך הם משחקים. חייב להיות הם. בוא נסדר רגע שנייה, סליחה. בוא נסדר את בלדה שם חזרה. הנה, סידרנו הכל. פופנה, אודוגארד. אין לי מושג איך פופנה קשור פה לקבוצה. אבל אני יודע שיש פה אותו אדום ואין לי מושג איך הוא משחק. סיימנו את ההגנה. שוער יש לנו. יאללה. קיצוני ימין, קיצוני שמאל. חלוצים. על הסלח לא שחקתי אותו השנה. אני כמעט בטוח שלא נגעתי בו בכלל. אז זה יהיה סלח. בצד שמאל. בוא נראה. אנחנו הולכים על אשוורד שיחק. תואר זאת קומן, מרטינלי גם שיחק אותו שזה באסה כי הוא מתאים להיום, במבה סנט מקסימין ויש לנו דימריה. טוב, מכל מי שפה, אני חושב ש... בוא נלך על הקלף הזה של במבה, אין לי מושג איך הוא יהיה אבל הוא מזכיר לי משכחות מפעם. במבה יהיה היום ביחד עם סלח, קבוצה ממש מוזרה, תאמינו לי הרבה יותר טוב ממה שאתם רואים פה. הסרטון הזה גם ממש ממש ספונטני, אבל אמרתי שאני חייב להוציא לכם סרטון כי אני יודע שאתם מחכים לסרטונים שלי. אז סיימנו את זה, ובוא נלך להתקפה. התקפה זה כמובן חייב להיות אדון ארלינג הלנד, יש לנו אותו, ולידו זה חייב להיות הנרי. רק בוא נמצא את הנרי האגדי, מצאנו אותו, ככה הקבוצה שלנו נראית. אין לי מושג מה אני רואה פה, אין לי שמץ של מושג מה אני רואה פה, אבל אני זורם עם הסיטואציה. נעשה איתה כמה משחקים, אבל עכשיו אנחנו צריכים ללכת ספסל. טוב, הספסל של היום, R9, מודריץ', ניימר, פושקש, רשפורד, דיאבי ורונלדיניו. זה הספסל שלנו להיום, זאת הקבוצה שלנו להיום. אם שמתם לב, בחרתי רק פסיכופטים, יאללה. אלן והנרי, בוא נתחיל לשחק. תנו בראש. Ladies and gentlemen, it's match day. Game 1. דחיה, לפורט, לוסיו, לואיס גוסטבו, ג'ולינטון, קיין, קריסטיאנו רונלדו וברקאם. איזה כדור. נורווגיה עם נורווגיה, אודוגארד מבשל לאלנד, 1-0, קטן גדול, רק התחלנו. איך אודוגארד, לך. אלנד מוסר להנרי, שמחזיר לו חזרה, ואלנד, איכשהו זה נכנס, 2-0, דקה 6, איזה כיף. איזה כדור, לך אלנד, לך. אהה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 
אוו, זה סיומת. וואי, יצא לי קול של קופיף. אוו, איזה גול. יאללה במבה, יאללה במבה אבא. הנרי, תן לי שהוא יצא עכשיו, אני מבסוט. פרק הבא. אופמן, הקוצ'ה, אברהם, לוקק. אוי, איזה קבוצות רעות, אחי, מה זה? יוני. אוי, איזה רע אתה. איזה רע אתה. אלנדי בראשון. איזה דקה? שתיים. בונה, איזה סשן. אימא לן, זה גול הדבר הזה? מה, אתה מסתלבט? איזה טעות, אני מת. 2-0, דקה. 8. יו. דקה ת... מה זה? מה קרה לי היום? דקה 9. דקה 10. אוי ואבוי, גם הכל נכנס, גם איזה רשע. יואו, יואו, אלן, דאור כמוך, אימאלה, אימאלה. איזה ביי מהיר זה צריך להיות. הוא לא יוצא, אלם. מה, הוא שם הכל, איזה כיף, אשכרה, איזה סיומת. המופע של אלן, כל בית הגול. 7-0. יא אלוהים שלי, איזה מופע. דקה 25, 7-0, מה זה? משחק אחרון להיום. דרשטגן, ורן, דליכט אדומים, זידן, מנה אדום, לבנדובסקי אדום, כולם אדום. חד אפס, מוצדק. אוי, לא. וואלה, מוצדק, אחי. יפה מאוד. פתח. איי, אופסייד, וואי, כדור ענק אבל, איזה בסה. יואו, זה מיס. בטח! גול יפה ממש, אודוגרד 2-1. רבו, הנרי, 2-2, יש משחק, יש משחק. לא מאמין. יפה, גול טוב. לא מאמין. וואו, 4-2. אם אני חוזר מזה... פנדל, יופי, וואה, זה חשוב, חייב לבעוט לאמצע. לא, מה זה, איך הוא ידע? אופה. איזה מזל, איזה מזל, איזה מזל, 4-3. אימאלה, אימאלה, בטח, 4-4, גול ענק. אימאלה! מת! מת שהפכתי עליו. בטח סיום, בטח, עם מספר 10. לא מאמין שניצחתי את זה, וואי איזה הלם. טוב חבר'ה, זאת הקבוצה שלנו להיום, מקווה מאוד שנהנתם. כמו תמיד, תודה רבה לכם על הכל, אני באמת אין לכם מושג כמה אני מעריך את זה, כל סרטון וסרטון שאתם רואים ואתם פרגנים לי מכל הלב. נתראה בסרטונים הבאים ובלייבים הבאים. אל תשכחו גם לעקוב אחרי הטיקטוק, יש שם תוכן כדורגל נחמד, ואחרי השורצים, יאללה, ביי ביי.